שוקי זוהר, בן 41, נשוי תארי חודשיים וחצי, גר כעת בגבעת שמואל. במשך יותר מ-16 שנים בעצם אני עם, בפעילות הפוליטית. התחלתי כיועצו כי של זבולון אורלב ב-2003, יועצה רווחה. לאחר מכן עברתי איתו לכנסת, הייתי יושב ראש ועדה עוזר בפרלמנטרים, איי. פעיל ציבור ועוד כל מיני דברים כאלה. שש וחצי בדרך כלל, אלא אם כן יש משהו דחוף יותר. אין אין לי, אין לי משהו, לא משקיע בדבר הזה. אין, אין, אין אנחנו עוד... אחים שלי לא, לא, לא נמצאים, אני מתקשר באופן אישי. אני תמיד הצבעתי לבט בכל הסיטואציות. אני, כמו שאורי אורבך, זיכרונו לברכה, טבע את המונח דתי נורמלי, באמת. שלוש תפילות ביום. משתדל לקבוע עיתים לתורה, חי את התורה ומצוות. מצד שני, פתוח לעולם. אני האנשים, אני של אנשים. אני מעדיף לשבת, להסתובב עם אנשים, מאשר לשבת לראות טלוויזיה או לקרוא ספר. שישה מנדטים. בעיקר מדבר בטלפון. אני חושב ש... קודם כל אני... אני ריאלי, בסדר? שאני מתחיל מהכנסת. אני חושב שאם אתה צריך לעבור איזושהי תקופה, אתה לא יכול להיות מ... מהטירונות ישר לקפוץ להיות רמטכ"ל, זה קורה רק במדינות כמו צפון קוריאה ואיראן. עשו עלינו סיבוב. זה רצון להפיל אותו. כוחות השוק מנצחים, עניין מורכב. בסוף כל אחת תלך לרב שלה, תשאל אותו, וצריך לתת את האפשרות לבת להיות דתייה גם בצבא. קומבינה כזו. בחור טוב, מכיר אותו עוד מתקופת רגבים. הוא הדוגמה לכך שבן אדם שלא מוכר, מגיע לכנסת ויכול להפך לו מוכר בתוך רגע ולעשותו. לא לרדוף, אבל גם לטפל בבעיות. אי אפשר להתעלם. כנראה שאם המדינה החליטה, וראשי ממשלה גם בימין אישרו את זה, כנראה שיש לה צורך. לומדים לחבב אותו מקרוב, אבל בחור מעניין. עדיף לרוץ לבד, כמה שאפשר, להיות אנחנו, בלי תחפושות, מספיק. להאמין בעצמנו. פוליטיקה זה לא משחק, זה לא עושה רק סרטונים מצחיקים, זה המון עבודה. וזה החיים שלנו נגזרים מתוך הפוליטיקה. כל החיים שלנו נגזרים מתוך הפוליטיקה, ומי שלא יצביעו, בשום שכל, במחשבה עמוקה, ולהיות מעורבים פוליטית.